אנחנו עכשיו נשמע את איתמר מרקוס, שמנהל את מבט לתקשורת הפלסטינית. איתמר ידבר על האידיאולוגיה והחינוך שהביאו לטבח השביעי לעשירי, ומדוע התמיכה של רוב האוכלוסייה הפלסטינית בטבח הזה. שלום לכם, ותודה על ההזמנה להגיע לכנס החשוב הזה. אני מדבר על הלקחים של מה שקרה בשביעי לאוקטובר, ואני רוצה להסביר את זה מהמבט של העולם הפלסטיני, להסביר את איך את הראייה שלהם. אני אדבר על העבר, איך הם ראו את העולם ואת ישראל ויהודים לפני השביעי לאוקטובר, בהווה מאז השביעי לאוקטובר עד היום, ועתיד, איך הם רואים את העתיד ומה זה אומר לנו, מה זה אומר לנו לגבי מדיניות של ישראל שצריכה להיות. אוקיי, העבר. עכשיו, אם היה לי שעתיים, לא יכול לדבר על כל האידיאולוגיה, אני בחרתי בכמה נקודות עקרוניות של האידיאולוגיה של הרשות הפלסטינית, ואיך הם מעבירים לילדים. אחת התאוריות הגדולות של מדינות העולם שרואים את זה כמלחמת קרקע, אדמה. הפלסטינים מציגים את זה כמלחמה לא רק קרקע, לא רק בעד אדמה, אלא גם נגד האדם. כמובן זה האדם היהודי. האנטישמיות הפלסטינית היא ביסוד של האידיאולוגיה שלהם, כשאני אומר ביסוד, הם ככה, זה נותן להם אפשרות להסביר את כל השקפת עולם שלהם. עכשיו, הם טוענים, ואני אראה לכם עוד מעט במילים שלהם, הם טוענים שהיהודי מסכן לא רק פלסטינים, אלא יהודים מסכנים את כל העולם, ולכן ישראל נוצרה על ידי האירופאים כדי לחסוך לעצמם את הצרות של היהודים ולהיפטר מהיהודים. עכשיו, תראו כאן, חוקר שהרשות הפלסטינית הציג בטלוויזיה הפלסטינית עם האידיאולוגיה הזאת. היהוד דאם מנטוואלין על אנפוסהם, האירופאים קריהוהם, וארדו תחלוסו מנהם. פקנת אחד מסאלח הדואל האירופיה תחלוס מן היהוד. פבדא פקרת קאם הדולה לליהוד, ופקרוהם קאם על עונסוריה, ג'עלתהם מקרוהין פי אי מק. אוקיי, החשיבה הזאת גרמה להם להיות צנועים, הוא בהמשך מדבר על הפרוטוקולים של זקני ציון. עכשיו, הרשות הפלסטינית הרשמית, הטלוויזיה הרשמית, חשבה שזה כל כך חשוב, והם שידרו את הרעיון הזה 3 פעמים בתחילת השנה הזאת. עכשיו, זה היסוד של האידיאולוגיה שלהם. למה לישראל אין זכות קיים, ולמה אנחנו מדינה קולוניאליסטית? בגלל שאנחנו קיימים רק בגלל שכולם רצו להיפטר מהיהודים. עכשיו, על זה הם מוסיפים, לא רק העולם שונא את היהודים, ולא רק אנחנו שונאים, גם אללה עצמו שונא את היהודים, ויעד של והמטרה, או אחד הדברים המוטלים על המוסלמים, זה להביא לחיסול היהודים. עכשיו, אני לא אשמיע את זה, זה ארוך, אבל זה אדם החשוב ביותר, האיש דת החשוב ביותר ברשות הפלסטינית, קוראים לו מחמוד אל-עבאש, הוא יועצו של עבאס לענייני דת, וכך הוא אומר השנה. היהודים הם יצאו ממסלול האנושיות, השטן יכול להיות גם בצורת אדם, אך הוא שטן. היהודי הוא שטן. עכשיו, איך זה נותן חותמת על החלק האידיאולוגיה הפוליטית? בגלל שהשטן מביא את כל הרוע לעולם. אז מצד אחד, אומות העולם, כולם מבינים שהיהודי הוא מביא את כל הרוע שבעולם, אבל מהצד הדתי אנחנו מבינים למה, בגלל שהוא השטן למעשה, היהודי הוא השטן. עכשיו, ברגע שיש לך דבר כזה כל כך רע בעולם, חייבים להיפטר ממנו, ואם אתה עוזר להיפטר ממנו, אתה עושה למעשה תיקון עולם, אם אתה הורג יהודים. אוקיי, עכשיו הלאה. עכשיו, בגלל הסיבות האלו ועוד 1,000 סיבות שאין לי זמן להציג אותן, מנהיגי הרשות מאז ומעולם תומכים בטרור, ואני אתן לכם רק 2 דוגמאות, הנה של... אם תסתכלו בפינה השמאלית למטה, קודם כל רואים למעלה, משפחת די שנרצחו בפיגוע הנורא. עכשיו, תסתכלו למטה בצד שמאל. אלו 2 המחבלים בעוזר שלהם שנהרגו על ידי צהל חודש אחרי זה. עכשיו, מעל זה אתם רואים את הפוסט, את הטקסט של הפוסט של ראש הממשלה של הרשות הפלסטינית. הוא כתב, התהילה והנצח לשהידים הטהורים. עכשיו, מה יש כאן? התהילה לנצח זה הפן הלאומי, אבל לשהידים הטהורים זה הפן הדתי. כך שהמעשה של הרצח הזה, לפי ראש הממשלה של רשות הפלסטינית, הוא גם טוב מבחינה לאומית פלסטינית, וגם טוב וחשוב מבחינה דתית. אללה גם רוצה בדבר הזה.
אתן לכם עוד דוגמה, מחמוד אבאס עצמו בטלוויזיה הפלסטינית מדבר עם קרים יונס אחרי שהוא שוחרר מהכלא, אנשים שהיו בכלא 40 שנה על רצח. תראו את המילים שלו לגבי רוצחים שהיו בכלא. אנתם קרים קאמת כבירה בשעב הפלסטיני נפתחר פיקום, אנתם נברס هذه الأمة نبراس هذا الشعب أنتم أيقونات للشعب الفلسطيني موديل لخيكوي כל השקר הזה שיש הבדל ליחס לרצח יהודים בין החמאס לבין הפתח ולבין הרשות הפלסטינית, זה פשוט כולו שקר. המנהיגים עצמם אומרים את זה כל הזמן במילים שלהם. בנוסף לזה, הרשות הפלסטינית משלמת מסכורות לכל האסירים. הנה, זה דוגמה, עשינו טבלה של עבדאללה ברגותי, הוא היה זה שאבו חמאס בנה מטענים בזמן האינטיפאדה לפיגועי התאבדות, רצח 67 אנשים, הוא קיבל כבר מזכורת מהרשות הפלסטינית 1,100,000 וכולי שקלים. עכשיו תכפילו את זה ביותר מ-10,000 מקבלי שכר כזה, הרשות הפלסטינית מוציאה יותר מ$300 מיליון בשנה כשכר למחבלים. Okay, אז שוב, עוד עדות, מי שחושב שהרשות הוא לא תומך טרור, הוא פשוט משקר לעצמו. עכשיו, כמה דוגמאות מהירות מחינוך ילדים. איך הילד הפלסטיני רואה את העולם? אז קודם כל, זה משהו עקרוני, שומעים את זה אצל מבוגרים גם כן, אבל זה חשוב לדעת. פלסטין עברה עשרות פלישות, הבבלים, הפרסים, השומרונים, האשורים, ההיקסוסים, החיטים, הפורענים והעברים, אחר כך היוונים והרומאים, עד לשחרורה במאה השישית לספירה. זאת אומרת, כל ההיסטוריה של היהודים, של כל מי שאנחנו נלחמנו נגדם, הופך להיות ההיסטוריה של הפלסטינים. וזה יסוד בנרטיב השקרי שלהם, ולכן כאשר הם מנסים להסביר למה הם לא קיבלו את החלטת החלוקה של האום, הם אומרים ככה, פלסטין שייכת לפלסטינים מזה אלפי שנים, לכן העם הפלסטיני דחה את ההחלטה הזאת של החלוקה, אשר נותנת זכויות על אדמתנו ומולדתנו לזרים שבאו מכל קצוות תבל, זרים שלא הכירו את פלסטין, לא חיו בה, לא הם, לא אבותיהם ולא אבותם. למה ילדים פלסטינים שונאים אותנו? בגלל העניין הזה, בנוסף לאחרים, פשוט, אנחנו לא צריכים להיות כאן, אין לנו קשר, הם היו כאן אלפי שנים, אנחנו פולש כמו כל יתר הפולשים שאתם שמעתם עליהם, ולכן פלסטין היא מהנהר ועד הים, וזה סיסמה לא רק של חמאס, זה גם של רשות, זה משרד החינוך הפלסטיני, שם את זה בפייסבוק שלהם, כל האדמה היא שלנו מהים ועד הנהר, ועוד הרבה דוגמאות. עכשיו, מה היעד ומה יהיה סוף הסיפור הזה? פתח היא תנועת, וגם כל זה חינוך ילדים, פתח היא תנועת שחרור לאומי, מטרתה לשחרר את פלסטין שנגזלה בידי תנועת הציונית הקולוניאליסטית התוקפונית. למה קולוניאליסטית? אני כבר הסברתי לכם. עכשיו, אין פולש שפלש לארץ הזו ולא יצא ממנו מובס אל בסוף, זה מה שיקרה לפולשים הציונים גם לילדים. עכשיו, בסוף זה מאוד מעניין, הניסיון של אלג'יריה מבטיח כי המתנחלים היהודים בפלסטין בסופו להיעלם. ואני שמתי את זה באדום, בגלל שבספר, בצד ימין, אתם אומרים, הם שמו את זה באדום. רצו להדגיש את זה לילדים. כל יהודי יעזוב את פלסטין בסופו של סיפור. זה החינוך של הילד הפלסטיני. יש גם דברים יותר פעילים, כמו מחן הקיץ השנה, לא של חמאס, זה של פתח השנה. אוקיי, כאן אתם רואים שהם עושים חטיפות, זה פשוט המחנה קיץ במקום כדורגל, זה מה שמלמדים. עכשיו, ההווה, איך הגיבה הרשות הפלסטינית למעשה הטבח? אז קודם כל אני אומר שזה מסלם את התגובה הראשונית שלהם. זה הופיע בטלגרם של פתח בית לחם, פשוט היה כל כך גאווה על זה שהם עשו מה שהם עשו ליהודים, היו אכבר או אכברוש, והנה זה הנה לפלסטיני. גם אמירות היה ככה, זה היה יש פתח בטלוויזיה פלסטינית, קמנו בבוקר של ניצחון, בוקר של שמחה וגאווה, כך זה היה, וככה זה היה תקופה ארוכה
עד שהתחיל באמת ההתקפה של ישראל, והייתה ממש שמחה של הרשות הפלסטינית. שמחה של הרשות הפלסטינית. עכשיו, בזמן הזה, בזמן שכל, בתחילת המלחמה, הרבה ממדינות, ראשי מדינות באו לישראל להביא הזדהות. פלסטינים היו צריכים להסביר לעם שם, למה הביאו הזדהות? עכשיו, תראו מה שהם אמרו להם. ארצות הברית ואירופה מפגינים הרבה הזדהות עם הכיבוש הישראלי, שהם לא מביאים את עמדות אלה מתוך אהבה לישראל, אלא הם, אירופה ואמריקה, הצליחו להיפטר מן היהודים, שהם רואים בהם פסולת אנושית, זרקו אותם לפלסטין, מקום רחוק מהם, רחוק מאירופה, הם לא רוצים עכשיו הגירה הפוכה וחזרה שוב לאירופה. למה מדינות העולם תומכים בישראל? בגלל שהם לא רוצים שנחזור למדינות שלהם. הם רוצים שיהיה טוב לנו שנשאר פה. ככה זה האידיאולוגיה המובטת של הרשות הפלסטינית, והכל הכל מושלם. כל האידיאולוגיה היא באמת מושלמת ועוברת ביחד. עכשיו, משרד הדתות, בשתי שבתות או שתי ימי שביעי אחרי הטבח, זה מה שהם כתבו לכל תושבי, לכל המסקדים, לכל האימאמים במסקדים ברשות הפלסטינית, אמרו להם, זה מה שאתם צריכים לדרוס, זה שבועיים אחרי השביעי לאוקטובר והטבח, ומה הם הביאו להם? בתוך החדיף לא תבוא שעת התחיית המתים, עד שילחמו המוסלמים והיהודים ויהרגו בהם, היהודים יתחבאו מאחרי עץ ואבן, והם יאמרו, מוסלמי עבד אללה, יהודי מאחרי, בוא הרוג אותו. מה הרשות הפלסטינית אמרה לעם שלהם שבועיים אחרי הטבח? שמה שקרה זה לא היה רק עניין לאומי, זה היה עניין דתי. אללה רצה בזה. הם ממשו את הציווי של אללה להביא לרצח עם של העם היהודי. זה מה שהרשות הפלסטינית, משרד הדתות, אמרה לעם שלהם שבועיים אחרי הטבח. לא רק פלסטינים הרגו, מוסלמים הרגו למען אללה. עכשיו, הסקרים מראים בדיוק את ה... תוצאה של כל ההשפעה של הרשות הפלסטינית לאורך כל השנים. אז מה היו תוצאות? 75% מהפלסטינים תמכו במה שקרה בשביל אוקטובר. 98% אומרים שהם מרגישים גאווה כפלסטיני עקב כל האירועים. גאווה, 98% גאווה. וכ-76% אמרו שחמאס עשו משהו חיובי, רק 10% עשו לפתח. עכשיו, זה מביא אותנו ל... נקודות האחרונות. מה העתיד? איך הרשות הפלסטינית רואה את העתיד? עכשיו, ואני אומר, הרשות הפלסטינית, אבל גם ארצות הברית ואירופה, כולם מסכימים שהם רוצים שלטון אזרחי של הרשות בעזה, והם רוצים שהביטחון יהיה בידי מנגנוני הביטחון של הרשות. עכשיו, מה הרשות רואה בדברים האלו, ואני אראה לכם. זה ג'יבריל וג'וב, ושמענו עשרות דוגמאות כאלו, מה הוא אמר רק לפני זמן קצר. האסלאם המדיני, זאת אומרת חמאס, היה חלק ממארג הפוליטי והחברתי ומאבק שלנו. והוא עודנו כך והוא יישאר, נקודה. אנחנו לא נלך למשול בעזה ללא הסכמה לאומית שתכלול את האסלאם המדיני, בין אם אלו חמאס ואחינו בג'יהאד האסלאמי. זה בלתי אפשרי. ואנחנו שמענו את זה עשרות פעמים. הרשות הפלסטינית אומרת, אנחנו נשלוט יחד עם חמאס. עכשיו, למה הם עושים את זה? אז יש כאן משהו מאוד מעניין. העולם מכיר ברשות הפלסטינית, אבל אין להם כוח. יש להם 10% תמיכה. העולם לא מכיר בחמאס, אבל יש להם את כל הכוח, 90% מהכוח. אז יש כאן איזה שידוך מן השמיים שיעזור להם. הרשות הפלסטינית תכניס את חמאס איתם, ככה יקבלו את תמיכה של העולם, ובגלל שיהיה לזה מסכה של רשות הפלסטינית, העולם תיתן כסף ותתמוך בעניין הזה. אז זה מה שאנחנו רואים, זה מה שהרשות הפלסטינית רוצה בהמשך. עכשיו, הדבר האחרון שאני אראה לכם, הם רוצים שמנגנוני הביטחון ישלטו בעזה. עכשיו, אנחנו בדיוק עכשיו כותבים מחקר מקיף על השתתפות מנגנוני הביטחון של הרשות בפיגועים. אני אתן לכם שתי דוגמאות כאן. מנגנוני הביטחון, הרשות הפלסטינית, מתגאים בזה שהחיילים שלהם, של הרשות הפלסטינית, הם גם מחבלים. אם אתם רואים כאן תמונה, יש כאן תמונה של איש ביטחון במדים של הרשות הפלסטינית, הוא הפך לשהיד בלחימה נגד ישראל. עכשיו, הם פרסמו את התמונה שלו ועוד 24 תמונות ביחד, וכל אחד מהם, הם תראו למעלה בצד ימין, שמו את הלוגו של המנגני הביטחון של הרשות הפלסטינית, וגם את הלוגו של ארגון הטרור.
גם את שניהם ביחד, ומתגאים בזה שמצד אחד הם במנגנוני ביטחון, או מצד שני הם גם שייכים לגדודי חללי אל-אקצא. 24 כאלו בסרטון אחד, והאחרון כאן, הם גם פרסמו את זה, תמונות של 30 שהידים, אנחנו בדקנו אותם אחד אחד, 24 מהם, 24 נפלו בקרבות עם ישראל, היו מחבלים שלחמו נגד ישראל ונהרגו נגד ישראל. גם כאן הם מתגאים, תראו את הכותרת כאן, שהידים של כוחות הביטחון הפלסטינים, הם מתגאים שהם היו מחבלים. שוב, יש לנו מחקר מקיף עם עשרות דוגמאות כאלו, שהרשות הפלסטינית גאה בזה שהשירותי ביטחון הם גם מחבלים, וזה מה שהעולם רוצה לשים להיות השולטים עכשיו בעזה. והדבר האחרון זה המסקנה שלומדים מזה, זה אנטישמיות והאידיאולוגיה והחינוך של הרשות, הם גרמו לפלסטינים להאמין שהשביעי לאוקטובר היה מעשה צדק. היה צדק וגם רצונו של אללה, הרשות הפלסטינית וכוחות הביטחון הם אלו, הם מקור הטרור, הם אינם יכולים להיות חלק מהפתרון, לא בעזה, ואני מקווה אחרי זה גם ביהודה ושומרון. תודה.